עכשיו השעה 3:16, עוד 50 דקות נגיע לשדה תעופה. דנה יפה. החלטנו לצאת, אני חושב שזה חלק מאוד חשוב בחיים של מקהלה, לצאת החוצה, להתפתח, לראות עוד אנשים, עוד מקהלות, עוד מוזיקאים, לצאת קצת מהביצה הקטנה שלנו בארץ. אנחנו בעצם לפני 3 שנים היינו בפסטיבל הקודם של האירופה קנטט ג'וניור, זה פסטיבל שמתקיים כל 3 שנים, פעם אחרונה היה בנורווגיה, ובעצם צביקה ואני נסענו לפסטיבל הזה בדיוק לפני שהקמנו את נונה, וככה כבר עם הנסיעה לפסטיבל ידענו שאנחנו הולכים להקים את נונה. בעצם אמרנו לעצמנו כבר אז שבעוד 3 שנים בפסטיבל הבא, זה יהיה הפסטיבל הראשון שניקח את המקהלה שעוד לא הייתה אז קיימת. ושאבנו הרבה מאוד השראה מהפסטיבל, מהסדנאות שראינו שם, מהאנשים שפגשנו. ובאמת ככה היה, ככל שהזמן עבר, אחרי שהקמנו את נונה, וככה ראינו שבכל זאת מתגבשת לנו קבוצה של נערות. לא היינו בטוחים שנצליח בכלל להקים את הקבוצה הזאת, כי קשה להקים קבוצה ישר מהגיל הזה. בדרך כלל ילדים מתחילים במקהלה בגיל צעיר וגדלים לתוך השכבה הזאת של זין ובית, אבל אנחנו באמת הצלחנו להקים קבוצה כזאת יש מאין, וככל שהזמן התקדם הבנו שזה יהיה רעיון מאוד מאוד טוב לקחת אותו לפסטיבל כזה. אני חושבת שזה גם נותן המון מוטיבציה לפני הנסיעה, ואני חושבת שהפסטיבל עצמו בעצם חושף את הנערים, נערות, לכל מיני דברים שאנחנו פחות חשופים אליהם כשאנחנו שרים רק אנחנו. גם התחושה הזאת שהם לא היחידים במינם ששרים במקהלה בארץ, זה אולי קצת חריג, אבל כשמגיעים לחו"ל רואים שיש המון בני נוער ששרים במקהלה, והם בני נוער רגילים לחלוטין, גם בנים וגם בנות, זה לא נראה משהו מוזר. להיחשף לרפרטואר חדש, לתרבויות חדשות. העוצמה הזאת של לשיר עם עוד הרבה מאוד בני נוער ביחד, אנחנו עדיין קבוצה קטנה, פתאום לשיר 150 בני נוער ביחד, זאת עוצמה שאנחנו לא כל כך מכירים ממה שאנחנו עושים ביום יום. השפה שלנו לא הלכנו על רפרטואר קלאסי שחלק מהמקהלות היו עושות. מצד שני לא לעשות את הדברים הבנאליים של עיבודים כאלה מאוד פשוטים, אלא לקחת דברים קצת יותר מאתגרים. רצינו שזה כמובן יהיה ישראלי. זה משהו שרק אנחנו יכולים להביא, אף מקהלה לא יכלה להביא, וגם אם היו מביאים, הייתה מקהלה ששרה בעברית, נכון? אין מה לעשות, זה לא כמו שזה מישראל, ואז שרה משהו על שלום, ופתאום כל הקהל אף, אז... זה היה בית הגרם האתנים של אף מקהלה, אין אף מדינה כאלה קטעים אתנים כמו שיש לנו בישראל. כשאתה בוחר איזה שיר, יש לנו מיליוני שירים תוצרת הארץ ואתם גם שרים מלא... טוב, לוקח משהו שיש לו מילים איכותיות, אוקיי? משהו או שיר של אחד המשוררים הגדולים, מזה אני מתחיל. אחר כך אני לוקח מעבדים או מלחינים שכותבים טוב, ואז אני מחפש רמת אתגר שהיא גבוהה. פסטיבל זהה לזה, פשוט בנורווגיה, בברגן. אז נסענו, אני נסעתי לעבוד שם בפסטיבל, הייתי בסנטרן, והכרנו את פנדה ביום הראשון, עשו מפגש את כל המנצחים והמוזיקאים שעובדים, והקליק, נפגשנו בבית קפה, נתנו לנו את האינפורמציה הראשונית, שלחו אותנו, ואנחנו ישבנו עם פנדה, פשוט אנשים הלכו, ונשארנו לבד שעות בבית קפה, ופשוט היה אהבה ממבט ראשון. והיא מאוד דומה לנו, יש לה דרישות מאוד גבוהות, היא לא מוותרת, מאוד אינטנסיבית. אז ראינו שאנחנו מאוד מסתדרים, פשוט הייתה התלהבות הדדית. אז היא באה אלינו לארץ, ואז החלטנו שאנחנו מבואים. בסדנה
אנחנו עושים שירים למחזות זמר, ואז עושים להם חוריאוגרפיה. עכשיו, זה שני דברים הכי אוהבת. מחזות זמר, ולרקוד ולשיר כזה, זאת עוזבה. אחי, זה אז כיף לי שם בטירוף. ופנדה אדירה. והעיבודים ממש מגניבים. והשירים כיפים. וכיף. סדנה עם פנדה זה מאוד מעייף ומאתגר מבחינה פיזית. ומאוד כיף. העמודים לפני ואחרים מאוד מורבב מבחינת המקלות. ואתה יכול לדבר עם הבנקים ועם הצרפתים ועם כל מיני אנשים במקומות שונים בעולם. וזה מאוד מגניב כי אתה רוקד וכולם שם מתמחים בשירה. ולא כולם מתמחים בריקוד. אז גם אם יוצא רע, אז אפשר להרגיש רע ביחד. עם הילדים מארצות אחרות. כי גם זה מקום אחר, למרות שכאילו קוראים עם פנדה, זה כאילו מלא צפיפות, מלא אנשים, זה 150 ומשהו איש. אף אחד לא מדבר, כאילו כולם מדברים שפות שונות, אפילו אף אחד לא שפת אם שעוד אנגלית לדעתי. וכאילו בהתחלה זה אינטנסיבי, כל הזמן לזוז וזה ולעשות תוך כדי, אבל מתרגלים, זה היה סבבה. זה בהתחלה חשבתי שיהיה ממש קשה, כי זה המון אנשים, אבל ממש כיף, וגם כיף כל האינטראקציה עם כל המקלות האחרות. קודם כל שנתגבש יותר כקבוצה ושיהיה לנו כיף. לא היה לי ספק שאני אהיה ברמה מאוד גבוהה יחסית למקלות האחרות, כי באמת הקבוצה עובדת מאוד מאוד טוב ואינטנסיבי, והייתה קפיצה ענקית השנה. ביחס לכמות שלהם ולניסיון שלהם, הם ממש מעולים, ורוב המקלות שעובדות הן לא עובדות בצורה כל כך אינטנסיבית, עם כל כך הרבה חומר, כל כך הרבה תוכניות. אנחנו עכשיו יוצאים מהרכבת. אנחנו הולכים לראות גרפיטי. נתחנו לחפש את המחמון. ועכשיו אנחנו ברכבת בתחנת בלקו. וזהו. אנחנו רואים פה ציור קיר מטורף, ענף, שמראה את חיי היום-יום של אלה שהיו טובים את המשי. יש באמת טוויסט. אבל יש פה טוויסט כזה. והם לבושים בלבוש עכשווי של המאה ה-20. איך מתנהלים בתוך קבוצה של בוגרות ומאוד צעירות? זה קשה, רוב המקלות לא לוקחות שכבה כל כך צעירה, בדרך כלל אם לוקחים זה רק את המקלה עצמה,
לנו יש אילוציה, אנחנו עדיין מאוד קטנים. וספציפית, השלוש האלה היו חזקות מוזיקליות, מוזיקלית, מבחינה מוזיקלית. אז אמרנו שזה שווה לנו את ההקרבה שהן קטנות בגיל, ואולי בהתנהגות, אבל אנחנו נרוויח שלוש זמרות טובות. אוקיי, אני חושבת שכל יציאה עם קבוצה מחוץ לבית, בוודאי, על אחת כמה וכמה לחול, היא מאתגרת, היא לא פשוטה. לי יש ניסיון, מצאתי כבר כמה וכמה קבוצות, וזה תמיד מלחיץ מצד אחד, וגם נורא נורא כיף ומרגש מצד שני. אני חושבת שזה שהקבוצה קטנה זה מין סתם קצת עוזר, כן? זאת אומרת, יש בזה משהו יותר קל, אתה יכול במבט אחד לראות שכולם נמצאים. זה לנסוע בתוך קבוצה של 13 איש, 24 שעות, 7 ימים בשבוע. זה קצת קשה. מה קשה? זה הרבה לחץ ואין ממש זמן להיות לבד. יש המון דעות שונות, ולא כולם מסכימים לאותם דברים. קשה, יש עליות ומורדות עם כל אחד ואחד. חד משמעית, מורכב זאת המילה. זה להתאים את עצמנו, ומן הסתם אנחנו בוגרות, אז אנחנו צריכות לעשות יותר מאמצים. זה ככה זה עובד. לבכות ביחד, לצחוק ביחד, להישאר אחד על השני. ואני חושבת שאם היו שיעורים יותר אם היינו רוצים להמשיך את זה, היינו אומרים שכן. לא בגלל החוויה בכל, בגלל שאנחנו כולנו ביחד. הופתעתי מאנשים, הכרתי אנשים, כאילו, צדדים שבכם עוד מיידי שאני אהיו ככה. אני חדשה, אז כאילו... אבל אני חושבת שהתחלנו שקיבלו אותי די מהר, התחברתי די מהר. שלום. בוקר טוב. ישנת? כן. אתמול, אחרי שהיינו בכיכר של העירייה, והיה פה שירה פתוחה כזה, אופן סינגינג, שוטפת כזו. אני אספר קצת על האופן סינגינג. זה מאוד כיף. למרות שזה קצת מוזר, כי מביאים מלא שירים בשפות מוזרות. ולמרות שהיה גם בעברית אחד, קיבלנו חוברת כזאת מלאה בתווים ומילים טובים. ואז נפגשים בסוג של כיכר כזאת, עם במה עם איש עם מיקרופון, שהוא מלמד אותנו את השירים, ואז כולם שרים ביחד. Of silence, and Natalie is telling you the lyrics. All right. Boy, a boy, a boy. Zach, vechach lili. Yishu yimtali. Or b'kzedarki. את המסע הזה, יש לנו עוד יום ועוד הופעה מאוד גדולה, אבל אני תוכל לסכם. מאתגר. מאתגר. את לא מצטערת שיצאת.
אז זה ככה בדיעבד, זאת אומרת, אחרי שבוע שאנחנו פה, אני יכולה להגיד שהבחירה של הפסטיבל עצמו הייתה בחירה מצוינת. אני באופן אישי גם שמחה שזה היה בצרפת, כי זה תמיד כיף לי ומרגיש לי נוח להגיע למקום שאני דוברת את השפה, ובכל זאת מכירה את התרבות שבו. היה ממש ממש כיף, ממש. אני חייב להגיד שזה... לא ידענו בדיוק לאן נגיע, מה נגיע, איך יהיה האוכל, איך יהיו המגורים, איך הבנות התנהגו אחת עם השנייה. יקלטו את השכבה הצעירה, הם יעצבנו אחת השני, היו מלא מלא סימני שאלה. רק מבחינה מוזיקלית ידעתי שהן מוכנות ושהן מצוין, שזה מאוד מרגיע. אבל היו מלא סימני שאלה מסביב. ואיכשהו האינטנסיביות ואיך שהדברים נבנו, וזה שהקונצרט שלנו היה יומיים לפני הסוף, אפשר עוד יומיים שנייה להירגע ולהיכנס לקונצרט של היום, ומשמחר תעשי זה כאילו הכניס אותנו למסגרת ממש יפה. זה הפיקס. הקונצרט לנסיעה היה בו מלא אנרגיות, כל הזמן חייכנו, אבל היה כיף ממש. היה ממש מרגש. איך היה לשיר בכנסייה? בעברית? זה היה לי קצת לא נעים. גם כי אני דתי, וזה גם לא הכי נוח בכנסייה. אבל אהבתי לשיר כל כך בחלל מאוד גדול ורחב, והסאונד שזה עושה מאוד נעים. היה טוב, כי בחזרה לפני, הגנרלית, כאילו הרגשתי לא יצא קול, לא היה כלום פשוט. ואז בזה הרגשתי כאילו משהו נכנס בי ויצא לי יותר קול. אז היינו עם שמלות לבנות של קלות ועם חגורות של כאלה. ישראלים. חגורה כולה. כחול ולבן. כן, זה היה כזה בהתחלה, הלכנו, here's come the bride, רק היה חסר את זר פרחים כזה, כדי ש... הלכת לגמור בכנסייה, כן. כן, הייתה אחלה כנסייה, אחלה אקוסטיקה. היה יותר טוב מהגנרלית, ואני חושבת שהתקלה מאוד התלהב. באמת הייתה חוויה ממש מעצימה, ממש. הרגיש שזה השיא שלנו בקבוצה, שלנו כאינדיבידואל. כל אחד נראה לי נתן לעצמו שהוא ממש 100% ומחות כל כולו. איך זה להופיע בכנסייה? מדהים, כאילו גם אף פעם לא שרנו בכזאת אקוסטיקה טובה וכזה מקום, לא, זה מאוד מרשים גדול. קונצרט שלנו היה מדהים. חזרה לפני ההופעה הייתה נוראית, אבל אומרים שאם החזרה נוראית לפני ההופעה, אז ההופעה תהיה טובה, ובאמת הייתה טובה. בחיים לא מחאו לנו כל כך הרבה כפיים. היה מרגש, היה מלא מחיאות כפיים, הקהל היה ממש מפרגן. היה קצת מלחיץ, והיה מאוד נחמד לשיר בכנסייה. הקונצרט שעשינו היה... אחד הטובים. כולם החמיאו לנו עליו, כולם אמרו לנו, וואו, איזה מדהימים, גרמתם לנו לבכות, עשיתם לנו זה, הרגשתם גם בימים אחרי, עדיין נתנו לנו כבוד בכל מיני מקומות, מחאו לנו כפיים וזה. באמת התגובות של הקהל היו מאוד מאוד גבוהות. אני חושבת שכולנו הרגשנו את זה מאוד מאוד חזק על הבמה, ככה גם במהלך הקונצרט עצמו וגם בסוף הקונצרט, באמת קיבלנו תגובות מאוד מאוד חמות. גם לאחר מכן הרבה מאוד מנצחים, ולא רק מנצחים, ניגשו אליהם וככה מאוד החמיאו לנו על הקונצרט. אני חושבת שאולי הבאנו משהו אחר קצת, דווקא בגלל שאנחנו מקהלה קטנה ומקהלה שהיא ככה מתחילה דרכה, אבל הבאנו משהו שהוא טיפה שונה ממה ששמעו במקהלות אחרות, גם ברמת הרפרטואר וגם ברמת המעורבות של כל אחד מהנערים והנערות והאחריות שהייתה על כל אחד מהם. יש הבדל כשאתה שר במקהלה של 40 ילדים או בני נוער לעומת קבוצה של 13 בני נוער, שבאמת לכל אחד יש חשיבות הרבה הרבה יותר גדולה ואחריות הרבה יותר גדולה על הכתפיים. אבל משהו בסיטואציה הזאת עבד מאוד מאוד טוב. אני חושבת שכל אחד מהזמרים באמת לקח אחריות עד הסוף, והאהבה הזאת והקבוצה
הקבוצה המגובשת הזאת, אני חושבת שזה עבר מאוד חזק לקהל. Hello. So we are not a choir from Israel. We are very happy to be here with you. The next song we are going to sing is the Dove of Peace. As you know, we come from the Middle East, a very happy place, and we are very hopeful, and we are waiting very patiently for a peace in our entire region. So the Dove of Peace. הקהל הזה לא כל כך מכיר, הם רגילים למוזיקה כזאת מאוד קלאסית או...